בימים אלה ממש, אלפי תלמידים ותלמידות בכל הארץ מתחילים את שנת הלימודים החדשה. כדי לדבר על הקשר בין המחנך בכיתה לתלמידים, ישבתי לשיחה מרתקת עם המלמד הרב אורי מרטון, פרק מלא תובנות ובעיקר משנה גישה. אני מאיר וישנבסקי ואתם מקשיבים לעל החינוך החבדי. הרב אורי מרטון, ברוכים הבאים. ברוכים הנמצאים. לאיזה מצלמה צריך להסתכל? הנה. לפה. זאת. חיים לחיים. חיים, יישר כוח. יישר כוח שהגעת. אני רוצה לשאול. נתחיל בשאלה. נפתח בשאלה. הדור משתנה. כל שנה האתגרים שצפים אל מול המחנכים, המלמדים והתלמידים עצמם בסוף, זה משתנה. רציתי לשאול אם המיקום והיחס בין מחנך, מלמד לבין תלמיד בכיתה, זה משהו השתנה בדורות האחרונים. ואם כן, איך הוא השתנה? לאיפה זה הולך ברמה הפרקטית? אני חושב שעם דגש מיוחד על הדור שלנו, שאנחנו דור של גאולה. הרב מדבר על זה הרבה בשיחות, ואנחנו מתחילים כבר את התקופה, נכנסים לתוכה. אז אם גם הנושא הזה של גאולה קשור לשינויים האלה שקורים בתוך הכיתה, במסגרת הכיתתית הזאת. אבל לפני שנתחיל, אני ארצה קצת לשמוע עליך. זאת אומרת, איך הגעת, איפה אתה היום נמצא בחינוך, וכל שנות החינוך שלך, איפה הם התחילו דרך, איפה הם עברו, ומשם נדבר על הנושא. אז תן לנו קצת. אז אתה שואל איפה התחנכתי? בסוף אנחנו מתחנכים שם במקומות האלה. טוב, אז בואו נתחיל מאחרי קבוצה. הגעתי איזה קבוצה אתה? קבוצה מ"ג. קבוצה המפורסמת והידועה שמתאספים כל שנה. שבס עם רב זלמן. טוב. באלול תשמ"ד, אני חושב שזה היה. אני שמעתי, ידידי רב אהרון שיפמן, הוא גייס אותי, הוא סיפר לי, פעם נפגשנו באוטובוס, הוא סיפר לי שמחפשים מלמד בצפת. טוב, היות ובבית חייתי חינוך, אבא שלי היה מחנך, אז נסעתי לצפת, והתחלתי, תוך כדי העבודה, התחלתי גם ללמוד את הנושא הזה, ללמוד את לימודי החינוך, לימודי תעודה. ביום הראשון, כשנכנסתי לכיתה... כשאתה ממש אחרי קבוצה, כן? לא, זה היה קצת, כן, אלול תשמ"ד. אני נכנסתי לכיתה, בכיתה ישבו אצלי אריות. היום כל אחד מהם הוא רשקה בהאג, וישנסקי, קפלן, אלפרין וכו'. אז תוך שעה ילד אחד ברח מהחלון, הביא את אמא שלו, ואחרי שעתיים עוד ילד רץ למנהל, להגיד שקיצור, אני כנראה כיסחתי שם. ובאותו יום, אחרי הצהריים או בערב, הרב יוסף יצחק לב כפקר, קרא לי אליו הביתה, הכין לי כוס קפה, עוגה טובה. וישבנו והתוועדנו עד הבוקר, עד שחריס. ולא שמתי לב שהזמן עובר. וממנו למדתי את היסוד הראשון, הוא הניח את אבן הפינה. הוא עשה ממני בן אדם אחר. ביום השני כבר לא הייתי מה שהייתי ביום הראשון. הוא שינה אותי inside out, מה שנקרא. והעבודה איתו, עבודה לידו, הרב לפקפיר, שיהיה בריא, שיחיה נצח. האיש היקר הזה השקיע בי את כל, לא מיטב, לא מירב, את כל הכוחות שלו. והוא הדריך אותי במשך שנים. ממנו הוא היה הדבר הראשון, הוא היה המקור הראשון שלי למה שנקרא חינוך. הוא בעצם היה מלמד או מחנך הוא היה מנהל, הוא היה מנהל של החיידר. כשאני הגעתי הוא כבר היה מנהל. והמפתח לכל ההצלחה שלו בי הייתה הכלה. הוא הצליח להכיל את כל השטויות שלי, את כל הבלגנים שלי, וגם זה כבר היה אובר יותר מדי, הוא לא... דיבר על כך במפורש, ראיתי את זה עליו. ידעתי, עכשיו אני גורם לו צער, לא נחת. זה מדהים, מדהים איך שאיש אחד, במקום אחד, בתפקיד אחד, אתה יודע, יש לנו כל כך הרבה, למדתי ממנו את העניין הזה. במשך החיים הציעו לי כל מיני תפקידים, פיקוח, ניהול, כמה משרד החינוך דיבר על, בוא תהיה מפקח זה, מפקח פה, מפקח, שהקימו את החרדי,
את המחוז החרדי? המחוז החרדי, החבר הטוב שלי, בניהו טבילה, הלך להיות מפקח שם, מפקח מרכזי. ורצו שאני אצטרף. ואני, המוטו שלי הוא תמיד, שרמטכ"לים וקצינים ואלופים יש לנו מלא, יש לנו המון. מה שחסר לנו היום זה חיילים טובים בכיתה. אתה עכשיו פה מורה של 20-30 תלמידים, בשבילם אתה המציל, המושיע, אתה יכול לשבת או לחס, זה העניין. יש לנו כל כך הרבה די זוגר, כל כך הרבה יועצים, אני אומר, מרוב יועצים לא רואים את הנער. אתה מבין? זה פשוט לא יאמן. ואת זה למדתי ממנו. הוא התמקד במקום הצר הזה של הכיתה, בוא תעשה את המיטב, מה שאתה יכול לעשות. זה לא יאמן כי סופר כמה קיבלתי ממנו. אחר כך הלכתי ללמוד, ביוזמתו, בעידודו. למדתי תואר ראשון בחינוך מיוחד, בגלל שהוא רצה לפתוח כיתה של חינוך מיוחד. אז הייתי שם, אני מדבר איתך על מתש"מ, מאלול תש"ד, עד תשס"ב, תשס"ב וג' הייתי בכיתה של חינוך מיוחד, כיתה מקדמת, הוא נתן לי את כל הכלים, הביא לי מדריכים, שלח אותי ללמוד, למדתי תואר ראשון במכללת אורנים, עוד הרבה לפני שהיה מסלולים בחרדים. כן, היום זה נפוץ. כן, היום זה כבר אחרת לגמרי, הלימוד מותאם. אגב, אני הלכתי לשאול ולהתעניין, ופעם, אני אגיד לך, החברים פעם, המורים, החברים בחדר מורים, קנו לי מתנה ליום הולדת. אני יליד יוטס קיסלב, אז הם קנו לי מתנה. הם לקחו דף שכתבתי ושלחו לגרפולוגית מומחית, בשם חווה רוטשילד, אולי שמעת עליה, היא הגורו שלו. והיא כתבה עליי 3 דפים. אחד הדברים שהיא כותבת זה... מתנה מקורית, מתנה מאוד, ממש מרגשת. היא כותבת שאתה צריך ללכת ללמוד ולהתמקצע בלימודי החינוך, ואתה צריך ללמוד לא במסגרות של חרדים, אתה צריך ללמוד את כל הג'יפה. כי זה מה אתה צריך, כי כנראה זה אתה שזה המקום שלי. לא, אתה צריך ללמוד את כל הדברים הכי מכוערים, כי אתה, יש לך את הכוח להפוך את זה לטוב, להבין מה קורה לתלמיד, מה קורה, אתה מבין מה שקורה היום, שחרדים לומדים סטרילי, באים לכיתה והם נפגשים עם מקרים שונים לגמרי, וזה לא בדיוק תואם את מה שהם למדו. יש פער בלימודים האלה. אז אני לא אומר, זה טוב, אתם למדים שלו, הם לא צריכים להתעסק בכל, אבל אני למדתי את כל העניין מלמטה עד למעלה, כולל פגיעות והפרעות, וזה עזר לי להכיר את התלמידים. אחר כך, אחרי 20 שנה בחב"ד, פרשתי, זה גם סיפור בפני עצמו, למה? היה ועדת דוברת, הייתה הזדמנות, יצאתי לפנסיה בגיל 40. מוקדם מאוד. כי כבר 20 שנה אני מלמד, מעל גיל 40 זה היה אז הקו, שהם עודדו לפרוש. הלכתי ללמד ברסלב. חיידר ברסלב פה, מגן אבות. הרב קניג, עליו השלום, שהוא רב של קהילה פה בצפת של ברסלב? היה רב הקהילה, הרב לא זומות, עכשיו האחיו, בפרועים, הוא אדם יקר מפז, אדם, אנשים מיוחדים, לא, מלאכים, אני אומר לך, זה פשוט לא יאמן. אז שניהם דיברו איתי, והם אמרו לי, אנחנו צריכים אותך, אצלנו, אתה מספיק קרוב, כדי שאנשים ייתנו בך אימון, אבל אתה גם מספיק רחוק, כדי שהם יוכלו לפתוח דברים בלי פחד. לך, תמשיך את הלימודים שלך. שלחו אותי ללמוד תואר שני. תואר שני בנוער בסיכוי, מה שנקרא עובד נוער, אחרי התואר ראשון בחינוך מיוחד. גם את זה סיימתי בהצלחה רבה. אחר כך, אחרי 5 שנים פה, הלכתי לעבוד במסגרת של ש"ס, בטבריה. בש"ס תמיד אמרו לי, אין דבר כזה שאין דבר כזה, מה שאנחנו רוצים זה מה שיהיה, והם הצליחו להחזיר אותי בדלת אחורית. אמרה לי המנהלת כוח אדם, אתה, אדון מרטון, תדע לך שאתה האדם היחיד בארץ, מקום המדינה ועד סוף העולם, שמקבל בראשון לחודש תלוש פנסיה, גמלאות ממשרד החינוך, ותלוש העסקה, משכורת ממשרד החינוך. לא יהיה דברים כאלה, כי ש"ס כופפו אותם. טוב.
אז בטבריה אתה... בטבריה גם כן עסקתי, הקמנו שם כיתות של חינוך מיוחד, גם היית בכיתות רגילות. באותו זמן, גם קודם לכן וגם אותו זמן, גם הדרכתי מורים, התחלתי הדרכת הורים במסגרת של אחיה בצפון, בכמה סניפים, וגם הרב קלפולץ, איש יקר, שגייס אותי לבית הספר למורים של חינוך עצמאי. דיברתי על חינוך מיוחד ועל כלים אופרטיביים בכיתה. אז היום אתה בעיקר מתעסק בדברים האלה, להדריך ולהרצות צוותים חינוכיים? אתה שואל מה אני עושה היום? אתה פשוט רוצה לקצר, אין לך את הזמן. בסדר, אני רק אספר במילה או שתיים, היום אני כבר לא עושה כלום. למה אתה פה? זהו, לימדתי גם, אחר כך גייסו אותי למכללת שאנן, שם לימדתי שפה וחשיבה, התפתחות בגיל בית הספר היסודי, מה שנקרא התיכון, טוב, קיצר. גם פה מהמכללה בצפת הייתי בסוגיות של לשון והבעה וכולי. הייתי באוקראינה בשליחות משרד החינוך, מה שנקרא במסגרת חפציבה, אצל הרב מאיר סטמבלר היקר, הייתי שם באיזשהו תפקיד ביסחנה, בקולג', במכללה של המורות. הלכתי אחר כך, התחלתי תואר שלישי באוניברסיטת חיפה. השלמתי, שיפצתי את התזה מהתואר השני, הייתי אצל פרופסור סגינר, רחל סגינר, אינטליגנציית עתיד, זה נקרא, וזה היה נושא מאוד שדיבר לליבי ועסקתי בו ועברתי יותר משנה, שנה וחצי, אבל אז הבנתי שזה לא מוביל אותי באמת לשום מקום. מקסימום על המצבה יהיה כתוב פה נטמן דוקטור. ויתרתי על זה, כי... תוך כדי כתיבה כבר שלנו. תוך כדי התקדמות הבנתי שזה לא באמת, זה לא... תואר ראשון ושני אתה לומד. תואר שלישי אתה כבר כאילו מתחיל לחקור. זה פסבדו, זה כאילו, זה פסדה. אני חוקר עניין זה, ותוצאות שטויות והבלים. זה פשוט, ראיתי לאן זה מוביל. זה מוביל לכך שאתה דוקטור, אתה מומחה לנושא, אתה חוקר, זה לא, זה שטויות, נו בקיצור. והיה חבל לי על הזמן, כי הזמן, זה גזל לי זמן שיכולתי להשקיע במקומות הנכונים. אז הודעתי שאני פורש, וזה היה יום קשה לישראל. כי יום שנשתברו בו הלוחות. היא אחר כך התקשרה, ועוד פעם, ולמה, וזה מאוד חשוב לה, וזה מישהו שמייצג את הצד החרדי, בסדר. אחר כך הצטרפתי לצוות של גנזי המלך, מי שמכיר, שזה, מה שמשך אותי זה העניין של האכלה, אינקלו, אם אתה מכיר את האינקלו במשרד החינוך, בית ספר מכיל, פה כבר התעוררו משרד החינוך, מה עושה אצלכם הפנסיונר הזה? אז היה צריך איזשהו חוזה העסקה מיוחד, לפנסיונרים, לחתיארים כמוני. זהו, הייתי שם כמה שנים, עכשיו אני פרילנסר, מה שנקרא. זהו, ברוך השם, אני יושב בבית, לא עושה כלום. אתה יודע, אחד שכבר לא מתפקד, אז הוא נותן עצות. ככה זה הולך בדרך כלל. אני קצת כותב, גיליתי את הכתיבה האומנותית שלי, אתה יודע, את הכתיבת, לנצל את זה לעניינים של סתם. הלכתי ללמוד את הנושא הזה לעומק, גם טכנית וגם הלכתית. אני כותב, תפילין, מזוזות. תפילין, וואו. כן, להנאתי. יפה. זהו, עד כאן. אז עכשיו נתחיל עם השאלה. רגע, זה כאילו כששואלים אדם מי אתה, אז הוא מיד מתחיל להציג את הפן המקצועי שלו. ומה עם הצד המשפחתי? מי אני באמת? אני אבא, אני בעל לאישה נהדרת, אני אבא ל8 ילדים וחתנים וקלות, אני סבא ל30 נכדים בלי עין הרע, כן ירבו. זה באמת הדברים שמעצבים אותנו. כן, כן. הדברים האלה. הנה עכשיו בין הזמן, אם הבית מלא ברוך השם, אז אני נהנה משעה של חסד פה אצלך. של הפסקה. כן, זה לא בדיוק, אני נהנה שם יותר, אבל טוב. תודה. אז עכשיו ניגש לשאלה, לנושא.
אתה שואל בעצם איך אנחנו מיישמים את העניין הזה בתוך הכיתה, את העניין של חינוך. רגע, מה, זה בשבילי לשתות? בוודאי, מה זה לא פה. או שחשבתי שזה רק לתפור. רגע, בשביל להגיד ברכה אני צריך את הכובע. הורידו לי את הכובע בגלל המצלמה, עכשיו אני צריך כובע בשביל... טוב, אני אברך עם השרוול, כמנהג חסידים. חיים. חיים ולברוך. כשאין למשקה, אז אומרים לחיים, אבל בואי, זה מפחיד אותי הדבר הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. חיים לחיים. לא, זה בסדר, זה בסדר. כן, בסדר, אוקיי. ובכן, באחד התפקידים שלי אני מדריך מורים, מסגרות שונות, ותמיד שואלים את אותה שאלה, איך הגענו למצב הזה? תראה את הילדים של היום, ככה כדי לסתום להם את הפה, אני רק אומר, זה לא, השאלה שלך לא מנוסחת נכון, זה לא הילדים של היום שונים, אלא המורים של הילדים של היום, לעומת המורים שהיו לנו, איך אתה יכול להשוות? אז מה לך לבוא בטענות? אבל גם זה לא מדויק, בגלל שהמלמדים היום הם ברמה הרבה יותר גבוהה מבחינת, לא עדיפים על המלמדים של פעם, אלא הם עושים עבודה אחרת, גבוהה יותר. וכאן אני אסביר. אתה תשאל כשבא לך, טוב? כן, אני... כי אני יכול לדבר, אתה יודע, עד שנפשי יצאה בדברו. אם אנחנו מדברים על... בוא נזכור את השינויים, נראה מה קרה לחינוך. מה קרה בכלל בכיתה, בעולם החינוך. אם בעבר, ואתה יודע מה, אולי לא נתחיל דווקא מהחינוך, נתחיל מהחיים עצמם. החיים היהודיים בשטייטל, אם אתה מסתכל על מוישלה בעיירה שקם בבוקר, לוקח את הטלס ותפילין, הולך לבית הכנסת להתפלל, ללמוד, אחר כך הולך לפתוח את החנות שלו. בעצם החיים שלו הם כתובים על ספר דברי היומים שלו. הוא לא משנה, הוא לא יכול לשנות גם. אם יהודי רחמנא ליצלן, חס וחלילה, החליט שלא מתחשק לו יותר לבוא לבית הכנסת להתפלל. או אפילו יותר רחוק מזה, הוא החליט שהוא לא מפסיק חס וחלילה להניח תפילין, או לשמור שבת בחנות. לא היו דברים כאלה. הייתה מסגרת. יש מסגרת, יש קהילה, יש רבנים, יש מועצת צדק. היו עושים לו את הבלגן כפי שמגיע לו. זה לא היה שייך, לא הייתה חריגה. וזה חלחל מלמעלה עד למטה. כל אדם ידע את התפקיד שלו, ידע את מקומו. ילד בחיידר ידע שהוא בבוקר בא לכיתה, הוא בא למלמד, וכך וכך הוא צריך לעשות, כך וכך נדרש ממנו, הוא לא יכול לחרוג מהכללים. זהו, זה היה הולך ילך של החיים. עם הזמן התפתחו בעניין הזה חריגות וחריקות, אם נסתכל על המצב היום, כן? היום... שיצאנו מהשטטל. יצאנו מהשטטל, אנחנו היום, אני לא יודע, השטטל יצא מן היהודים, אפשר להגיד. יכול להיות תמונה, ציור של יהודי, שלא מניח תפילין, לדאבוננו, כן, לצערנו, לעת עתה לא שומר את כל המצוות. מישהו פעם אמר לי, אני יהודי שמח, שמח זה שומר מצוות חלקי, ככה הוא קרא לזה. אתה יכול לפגוש יהודי, אז יהודי של פעם היה חייב להשתתף בחיים של הקהילה. יהודי של היום הולך ברחוב, ובא אליו חבדניק ואומר לו, עם חיוך גדול, יהודי יקר, אולי אתה רוצה להניח תפילין? אולי מתחשק לך לקיים מצווה? ואז הוא נעצר וחושב ושוקל, אני כן רוצה, אני לא רוצה, מתחשק לי, לא מתחשק לי.
אתה מעורר אצלו את הנקודה הפנימית ביותר, שבה הוא בוחר בטוב, הוא בוחר מיוזמתו, בחירה בעצם, והדבר הזה משפיע על כל החיים שלנו. אנחנו היום חיים אחרים מכל בחינה בעניין הזה של הבחירה החופשית. שאדם יכול יותר לבחור, המשטר הוא אחר לגמרי מאשר המשטר שהיה אז. על יידישקייט פעם היה לנו, מצד הקהילה, השטטל, היה לנו הרבה יותר חוסר, לא היה ברירה, לא היה הרבה יותר בחירה וברירה. אתה חי בשטטל, נגזר עליך דינך. כן, הבחירה לא הייתה גדולה, אפשר לומר. והיום? היום זה שונה, היום לגמרי שונה, היום... גם ילדים, אתה רואה את זה? זהו, אני תכף אגיע לילדים, אני קודם כל רוצה לבטא את העניין הזה, בכלל. שככל שאנחנו מתקרבים יותר לגאולה, ככה האדם, האישיות של האדם, נעשית יותר עצמית, עצמאות מלשון עצם, בגלל המאור עומד להתגלות. אנחנו עומדים לפני גילוי של המאור, והמאור זה עצם, ומסביב לעצם יש חושך, כידוע, יוצא בורח, כן. אז מבחינה אחת זה נראה לנו כאילו חושך, אבל מבחינה עמוקה יותר יש כאן גילוי של עצם, שיהודי באופן עצמי בוחר לעשות טוב, לעשות עניין של מצווה ושל נחת לקדוש ברוך הוא. אפשר להגיד ככה, אני אגיד לך, שכאשר היהודי הזה הולך ברחוב ומישהו פונה אליו ואומר לו, בוא תניח תפילין. הקדוש ברוך הוא נכנס למתח, כביכול, אני אומר את זה במרכאות, הוא נכנס למתח הזה, הוא יניח, הוא לא יניח, מה הוא יחליט? התענוג העליון שיש בדבר הזה, כך נראה לי, לעניות דעתי, הוא הרבה יותר גבוה מהעניין של מצווה סנושי מלומודו. אנחנו הרי עומדים לפני תקופה, לפני גאולה כזאת שנקראת דיו כתובה על נייר חדש. אז כדי שזה לא יהיה נייר מחוק, זה יהיה נייר חדש, צריך, המחיקה צריכה להיות ממש עמוקה מאוד, עד שהנייר יהיה ממש ברמה של נייר חדש. זאת אומרת, כשיהודי בוחר, בסיטואציה הזאת לבחור להניח תפילין, זה שיא הנחת, זה הציפור המדברס. המלך יכול להכריח את כל העבדים והשרים, וכל האנשים שעומדים מסביב בארמון ובחצר, את הציפור הוא לא יכול להכריח לשיר, הוא לא יכול להכריח אותה, הוא לא יכול לאיים עליה, פה הוא צריך לשכנע, לפתות, לתת לה ממתק, כדי שהציפור תתחיל לדבר, תתחיל לשיר, תתחיל להגיד, אדוני המלך, איזה גדול אתה. הנחת מהדבר הזה, מהנקודה הזאת, היא פשוט בלתי תואר. אני חייב להגיד פה משהו בסוגריים. אני שם את עצמי במקום. אני לא, דברים שאני אומר, נכון, ראיתי בשיחות, ראיתי במכתבים, באיגרס קוידש, אבל אני לא מצטט, אני לא מביא סימוכין, כי אני לא שם, אני לא, הרב אמר ואני למדתי ממה שהרב כותב, זה כל אחד מהמאזינים והצופים יוכל לעשות עבודת בית בסוף העניין ולחפש ולמצוא, ואני בטוח שיש כבר כמה וכמה מכם שכבר אומרים מה זה בשיחה הזאת ובעניין ההוא, נכון. אז מצד אחד אני לא ממציא, מצד שני אני לא מטיל אחריות על אף אחד בהגיגים שלי. זה דבר שהוא נראה לי, אני הזדהיתי ואני אשמח לשמוע דעות אחרות, אם מישהו רוצה לחלוק וכו', זה לא, אין פה עניין כזה. עכשיו, בואו ניכנס רגע לכיתה. לחינוך. כן. אז הילד הגלותי הוא התפאורה של המלמד. המלמד עומד על הבמה. התפקיד של המלמד הוא לחנך את הילד. הילד צריך להגיד, חנוך לנער על פי דרכו, ככה קראו את זה פעם, על פי דרכו, מה שהוא צריך הוא יקבל. והילד למד שהוא צריך לעשות כך וכך, ואם לא, אז אוי ואבוי לו, וזהו. המלמד היה במרכז, הרב היה במרכז. זה למשל השיחה הידועה של שויפטים, כן? שויפתייך ויועצייך. היום, בתקופה של הגאולה, כן? של התנוצצות הגאולה, היא בוקה כשחר או ערך.
התלמיד כבר לא מתפעל. זה כבר לא משכנע אותו. המלמד ירד מעל הבמה, הוא צריך לדעת, המלמד צריך לדעת שהמקום שלו הוא כבר לא על הבמה במרכז הכיתה. להפך, התלמיד הוא זה שהוא פה הנושא העיקרי, ואני המלמד נמצא פה כדי להנחות אותו, להראות לו את הטוב. כמו שכתוב, כמו שקראנו בשבוע שעבר, בשבת האחרונה, ראי, אונו יכינו יסין לפניכם היום. אני נותן לך. או כמו שכתוב, בחרתו בחיים, בחיים וסתוי וסמו ובחרתו בחיים. אתה תבחר. אתה התלמיד בסופו של דבר אתה תבחר. מה אני יכול לעשות? אני יכול להראות לך את הטוב, לגלות לך את העניין. אולי בהמשך נדבר איך עושים את זה. כן. אבל קודם כל, שנבין את התפקיד שלנו, שהמלמד ידע מה התפקיד שלו. אז אם המלמד פעם היה נכנס עם כל האגו שלו, יושב ומתחיל את הגמור, אומרת הגמור, 2 1 נטלי, יש סימן. התלמיד היה צריך לרוץ אחרי מלמד ולהבין ולנסות להבין, ואם לא הבין, אז הכיתה הבינה, בסדר, הוא איכשהו 1,000 נכנסים, אחד יוצא 1,000 נכנסים לתלמוד. היום, הדבר הכי חשוב, לדעתי, שמלמד צריך לדעת, זה לקחת את כל התיק הזה על הגב, שנקרא אגו, לשים אותו, רגע לפני שהוא נכנס לכיתה, לשים אותו ליד הדלת. לשכוח ממנו. הדבר הזה, אל תדאג, הוא יחכה לך, הוא לא יברח, שום גמדים לא יבואו ויקחו את זה, אתה תמצא את האגו שלך. כשאתה נכנס לכיתה, אתה נכנס מכוונן לתלמיד. הכיוון, אני לא אוהב שתמיד ברעיונות, אני שומע שאדם משליך, אומר אתה אומר, בוא נדבר על אני. אני נכנס לכיתה, אתה יודע, כשאדם נכנס לקבוצה חדשה, לכיתה, נגיד, תלמיד חדש, מה הדבר הראשון שעובר לו בראש, אתה יודע? מה הוא עושה דבר ראשון כשהוא מסתכל, מה הוא אומר לעצמו? איפה הוא יכול לשים את עצמו, לא? הוא בודק, הוא אומר לעצמו, מי פה יותר חזק ממני ב-X, מי יותר חלש ממני ב-Y, מי יותר חכם, מי יותר מבין, מי יותר שמח, מי יותר... הוא ממקם את עצמו. נדמה לי שהוא, הבחור הזה הוא מעליי בעניין הזה, אבל זה ודאי מתחתיי. הוא ממקם את עצמו בהיררכיה של הקבוצה. ככה אומרים, זה בדרך כלל מה שקורה כשאדם נכנס. כשהמלמד נכנס, אז הנקודה היא לא אני, אלא הוא מנסה להכיר את הקבוצה. בוא נראה מי חזק במה, המלמד צריך להבין שהתלמידים הם לא כאן צמחו, כאן נמצאו, כאן הויו. נכון, אתה לא עכשיו הולך להציע לו שידוך, אתה לא הולך להעסיק אותו בעבודה שאתה צריך לדעת את כל הרקע שלו, אבל כדי שיהיה לך שיעור, וכדי שתוכל לאחד קבוצה כאן, אתה צריך גם לדעת מה כל אחד מחברי הקבוצה מביא איתו. זה הפירוש החלה אגב. החלה זה מלשון היסקללוס, אבל גם מלשון הכל, מלשון כלי, מלשון, זאת אומרת, אני עכשיו לוקח את התלמיד הזה ומתבונן בו. אני צופה ואני מתבונן, ואני רוצה לראות מה הילד הזה או הבחור הזה, מה הוא מביא לקבוצה, מה הוא תורם לקבוצה. ללמוד, לתפוס אותו מהמקום הזה שלו. מהמקום שבו הוא טוב, משם אני ארומם אותו. משם אני אמשוך אותו, משם אני אשפיע עליו, אני אנסה להביא אותו אל הטוב, אל האור, מהמקום שבו הוא, מה הוא מביא לקבוצה. תלמיד הוא במרכז והמחנך הוא... אני נזהר מלהגיד מרכז, בגלל שברגע שתלמיד נמצא במרכז, אז קודם כל המורים מתנגדים למשפט הזה. מה תלמיד במרכז? היה לי מלמד שאמר, אני אף פעם לא קיבלתי כבוד. כשאני הייתי ילד אמרו לי, צריך לכבד את המורים. היום אומרים לכבד את התלמידים. אני אף פעם לא קיבלתי כבוד. אני לא אומר מרכז. אני חושב שאין מרכז. המרכז, נגיד, אם אני שואל, אני תמיד, כשאני נכנס לקבוצה של מלמדים, אני אומר, מה אתם מלמדים?
אנחנו מלמדים, אחד אומר, אני מלמד גמורה, אני בישיבה. אני מלמד זה, אני מלמד א' באיזה, לא, אני לא שאלתי את זה, אני שאלתי מה אתם מלמדים. אתה מתכוון להגיד, אנחנו מלמדים ילדים. כן, אנחנו מלמדים תלמידים. צריך לראות את התלמיד, אני יודע, אתה תגיד, התלמיד במרכז. לא, מה אתם מלמדים? לא מלמדים תלמידים, לא מלמדים חומש. אתם מלמדים איך ללמוד את החוויה של הלמידה. התלמיד לא יזכור מה אמרת, הוא גם לא יזכור איך אמרת. התלמיד יזכור איך גרמת לו להרגיש עם הלימוד. זאת הנקודה. עכשיו, כל תלמיד מקבל את הרגש הזה בצורה אחרת. ולכן השיעור שלך צריך להיות מובנה מכמה סגנונות, או לדעת פעם כך ופעם כך, אתה צריך שיהיה לך ארסנל מלא, תיק מלא עם כלי עבודה, כדי שתוכל לתפוס את כולם, אבל לפני הכל אתה צריך להתבונן בתלמיד, בכל תלמיד, ולהגיד מה המרכז שבו. לא התלמיד במרכז, אלא המרכז של התלמיד, מה נקודת החוזק שלו, מה הנקודה שבה הוא טוב, איך הוא מבטא את האישיות שלו. אם אתה מצליח להגיע לשם ולגוע בנקודה הזאת ולדבר איתו בשפה שלו, במקום שבו הוא נמצא, אז כבר הדרך שלך כבר סלולה. נניח עכשיו, לפני שאני נכנס לדוגמאות, זה העניין של גאולה. העניין של גאולה זה שהאדם מבטא, נותן ביטוי לעצמו, לעצמיות שלו, לעצם שבו, לדבר שבו הוא מרגיש בו בבית, נוח. זה דירו בתחתונים. דירו בתחתונים פירושו שאני יכול לבוא אליך הביתה, לדירה שלך, ולהסתובב עם נעלי בית, ולהרגיש טוב. התלמיד בא לכיתה, והתחושה שלו היא לא של בית, הוא במתח. צריך לעשות לימודים, צריך לעשות זה. כן, יש מתח. עכשיו, המתח הוא לא רע, יש עניין של להחזיק קצת מתח לימודי, כן. קצת מבחנים, קצת זה, אבל לכל לראש, שהתלמיד יבוא ויגיד, זה הבית שלי, זה הבית השני שלי לפחות. אולי אחרי סבתא זה הבית השלישי, בסדר. אבל שירגיש שאתה שם בשבילו, ונותן לו את האפשרות לחוות את הלמידה בצורה טובה. עכשיו, זה בעצם כמו שאמרנו, אני מקביל את זה בחזרה, אמרנו עם היהודי, היהודי של פעם זה יהודי שחי בשטטל, ושאין לו הרבה יותר מדי אופציות או בחירה, הוא חי את החיים שלו. והיהודי הגאולתי, או שלנו של היום, זה יהודי שבוחר בזה, בששת הבחירה. ובכיתה, זה התלמיד הגלותי, זה שהמחנך הוא מרכז הכיתה, הוא מגיע, פותח את הגמרא, מתחילים ללמוד. וההפך הוא? אז זהו, התלמיד הגלותי הוא תלמיד שאנסו אותו להיכנס לשבט ולהכריחו אותו, והוא מרגיש את העול. התלמיד הגאולתי בא כי טוב לו, כי תמו ראו כי טוב הווי. הוא תואם, המלמד מטעים אותו בצורה נכונה, לפי המינון שלו. זה כמו שאני מכין ארוחה למישהו, אני צריך לדעת מה הוא אוהב לאכול, מה בריא לו, מה לא טוב לו. אני מכין מראש. אני זוכר שבשבתות שבאים מהסנט, כן, אורחים, אז יש כאלה לפעמים צמחוניים, אנחנו מבקשים לדעת מראש, כל השולחן שבת הוא לפי האורחים. אז אשתי תמיד אומרת שהצ'ונט, אומרים שהצ'ונט הוא לפי האורחים, אז זה בדיוק מתקיים אצלנו, עם האורחים צמחוניים, אז הצ'ונט צמחוני. אז הצ'ונט באמת לפי האורחים. אבל התלמיד מרגיש שמתכוונים אליו, שמתכווננים אליו, שרוצים בטובתו. הוא לומד והוא חווה את העניין. אנחנו, אולי אם יהיה זמן, אני יכול להרחיב בזה יותר, איך עושים את הדברים האלה. אבל קודם כל, שנבין את העיקרון. עכשיו, ילד, יש לו אישיות, יש לו say, יש לו אמירה בכיתה. הוא מביא איתו משהו. את המשהו הזה, אסור לנו לחנוק. אני בתור מלמד, אסור לי להגיד לו עכשיו, שים את זה בצד, עכשיו לומדים, עכשיו... להפך. בוא נשתמש בחוזקות שלו כדי להביא אותו, למשוך אותו ללמידה.
אז נכון, זאת נקודה קשה, כי בסופו של דבר שלי כיתה הטרוגנית קבוצתית, שאני צריך להעביר לה עכשיו שיעור פרונטלי. נכון. אז אולי יש כיתות כאלה שצריך פחות פרונטלי, יותר קבוצתי, אלה כבר פרטים. אבל קודם כל שנבין, שנדע להעריך, המלמד צריך לדעת להעריך את מה שהילד מביא איתו. כי זה דבר שהוא לא יסולא בפז, ברגע שתדע למשוך אותו ולנצל את זה לטובת הקבוצה. במה אתה טוב? בוא תיתן לכולם. בוא נחלק את הכיתה לקבוצה. אתה יודע להסביר היטב, אתה תהיה הנואם, הרוששי ולא יודע מה. אתה כותב, תסכם, אתה מצייר. את אחריות. תצייר משהו שקשור ללמידה, אתה עושה סיכוי. הצגות, אתה יודע כמה פעמים גיליתי תלמידים עם כישרונות, כשקצת שיניתי משהו, עשיתי הצגה אני זוכר שנה אחת כזאת, זה היה לפני 21 שנה. החלטנו להציג את הגמרא שלמדנו, קטע עם לא משנה, קטע שאפשר להציג אותו בשופי. ופתאום הילד הכי אחרון בכיתה מבחינת למידה, האחרון שהייתי מצפה ממנו, התגלה ככישרון מדהים, והתברר שהוא מבין את הגמרא טוב מאוד. הוא הציג הצורה שבה הוא התבטא, זאת הייתה ההצגה, ומאותו יום אני אותו בחנתי ככה. המבחן שלו היה תמיד כזה, הוא צריך להראות עכשיו, מה זה נותן לקבוצה? מה זה נותן לכיתה? זה לא יסולא בפז, שאתה לוקח ילד או שניים, שהם טובים במשהו והם נותנים את מה שיש להם. עכשיו, אם הם נותנים את מה שיש להם, הם משקיעים, אז הם גם לוקחים. כשאדם משקיע במשהו, זה הפשט של רועי צודום בקו שלו, כי הוא משקיע בקו הזה. זה נהיה שלו. אז זה נהיה שלו, ואז מה? ואז הוא שואף לקבל גם את כל התישו קבין. כל עשור קבין. וגם הקדוש ברוך הוא רוצה בקו שלי. זה העניין של גאולה, הוא רוצה בקו שלי, ומלכוסוי ברוצוין קיבלו עליהם, שאתה תבחר בי, והקדוש ברוך הוא שם פרסומות ושלטים ושלטי דרכים, תבחר בי, ואנחנו רק צריכים לפקוח את העיניים ולראות את הפרסומות ואת השלטים האלה, הוא כל הזמן מדבר אלינו, והמלמד צריך highlight, צריך להדגיש, למרקר את הדברים האלה, לפני התלמידים, ובוחר אותו בחיים. אחד הדברים שבהם התלמידים שלנו היום שונים, והמלמדים, יש מלמדים, אני חייב להגיד, אני פוגש הרבה, אולי אפילו הרוב, שהם יודעים היטב איך להתייחס לזה. בצורה נכונה. למה? אבל יש מלמדים שלא יודעים, אני אומר, העניין הזה שהתלמיד, שפעם, התלמיד הסטנדרטי היה שקט, לא דיבר, לא שמעת אותו, לא, כן. והיום הוא פתאום מנדומר, הוא יכול להגיד לך לא רוצה, מה חצוף כזה. עכשיו, הרב אומר שבדור דמשיחא חוץ ביסגה זה לא איזשהו עניין שלילי. חוץ ביסגה, זאת אומרת, ירדו נשמות כאלה חצופות, כי צריך להביא את המשיח. צריך להביא את המשיח, צריך להביא גאולה. כן, איך נביא אותו עם... איך נביא אותו עם יסמנים? הייתה לי פעם כיתה של, זה היה לפני 30 שנה, כיתה של 37 תלמידים. זה הרבה יחסית. כן, אני זוכר את המספר, כי תמיד הייתי כותב למנהל דוח, אז הייתי כותב לו דוח על זל, הייתי משתמש בביטוי זל, תלמידים. בעצם... התכוונתי למורה, כן. השם ישמור. בכל אופן, אבל מה, 37 תלמידים, אבל הם היו כולם יסמנים, כולם מציצים. אני נכנס לכיתה, כולם עומדים, יושבים, תפתחו את הגמרא, פותחים, אף אחד לא מדבר, אף אחד לא... כמה אתה יכול? אני עברתי שבועיים קשים, אחרי זה באתי למנהל, אמרתי, אני לא מסוגל. אני צריך מישהו שיתריס, אני צריך לשלוקיש. וזה, כן, כולם ככה, נינה לי בירוישי. זה לא, הנשמות של היום שצריכות להביא משיח, הן נשמות שבאות ממקור הרבה יותר גבוה.
וזה כמו, טוב, לא ניכנס בעניין מחסידס, אבל בכל אופן, אלה הנשמות של היום. מישהו אמר לי פעם, איזה יהודי חשוב אמר לי, סיפר, הוא סיפר, אני שמעתי, שהיה יהודי, תלמיד חוכם עצום, ירא שמיים, למדן גדול, ועוסק בתורה ותפילו וכו', אבל לא הייתה לו אישיות, הוא היה מחוק. אף פעם לא שמעו אותו, אף פעם לא ראו אותו מדבר וזה. ככה הוא חי את ה-80 שנה שלו, הגיע למעלה, הגיע לעולם העליון, ועיינו בדין שלו, והמלאך הדובר אומר, תראה, ברור שמגיע לך גן עדן, כל החיים שלך עסקת בטוב, אבל אנחנו לא יכולים להכניס לגן עדן מישהו שאין לו אישיות, זה לא דבר כזה. בגן עדן כל אחד תורם משהו, נותן משהו, מדבר, זה גן עדן, זה עניין גאולתי, פה אתה מה. אז לכן אנחנו גוזרים עליך שתחזור בגלגול, ואתה בגלגול הבא, אתה לא צריך ללמוד, אתה לא צריך להתפלל, אתה לא צריך לכבד אף אחד. אתה רק תעבוד על הביטחון העצמי שלך. אתה תהיה אחד כזה שכל הזמן מביע דעתו. והוא אומר אותו אדם שסיפר את זה, הוא היה מגיד שיעור, הוא אומר, אותו בחור נמצא אצלי בשיעור. הוא יושב אצלי בשיעור. או מלמד שיגיד, זה הילד שיושב אצלי בכיתה. בסדר, אז זה בבדיחוס, אבל אנחנו צריכים לדעת להתנהל עם החבר'ה האלה, ולדעת שאלה החיילים של המשיח. עכשיו... ודווקא הם יביאו. כן. דווקא הדור הזה. אנחנו צריכים להיות חדורים בזה. חדורים בידיעה הזאת, שאנחנו מגדלים את הילדים שלנו, אל תיגעו במשיחוי. אלו תינוקת של בית רבון. זה מדובר על הדור שלנו. אלה החבר'ה של המשיח. ואם מלמד נכנס לכיתה, והוא נטול אגו, אני אגיד לך, מלמד סטנדרטי של פעם, בסדר? בוא נגיד, של פעם. נכנס לכיתה, אז אם הוא חסר ביטחון, נניח שמלמד חסר ביטחון. כל הלילה הוא ישב, הכין שיעורים, קיצר, הוא בא בבוקר, מה המחשבה הראשונה, לפני שהוא מתחיל שיעור, מה המחשבה הראשונה שעוברת לו בראש? הילדים האלה, בטח הם כבר תכננו איך להפריע לי, איך לשגע אותי, אני צריך להראות להם שאני בעל הבית פה, לא יקום ולא יהיה. ואז הוא מתחיל את השיעור, ושני חבר'ה מאחורה מתלחשים. הנה השניים שהורסים לי את השיעור. לשתוק, מנהל. שלח אותו למנהל. הוא כבר הפסיד. הוא הפסיד שתי נשמות. הילדים, הכיתה ראתה אותו כועס. מה תכלס? לאן זה מוביל? עכשיו, הם בכלל, מה היה בו? הם חזרו מהפסקה, הם שיחקו בחוץ, לא יודע, שיחקו תופסת. יש מה שנקרא זמן הסתגלות. הם ישבו ודיברו ביניהם. אתה יודע שיאנקי הוא לא בסדר, בגלל שבמחבואים הוא יתחבא במקום שאנחנו סיכמנו שלא מתחבאים, אז הפסקה הבאה נגיד לו, הם בזמן הסתגלות, הם מדברים בכלל בעניין שלהם, הם לא סופרים אותך, אתה לא הנושא. עכשיו, אם היית בא בלי אגו, היית בא נטול אגו, היית צופה טהור. יש באקדמיה, זה נקרא צופה טהור, היית עכשיו מתבונן, מה קרה כאן? שאתה ניטרלי מהר. הם עדיין באיזשהו עניין אחר, אני רוצה להתחיל שיעור. אתה יודע מה, אולי תן להם עוד רגע, אולי תתעניין מה קורה. יש בזה כל כך הרבה, אני יכול להעריך בזה המון, אני לא יודע כמה זמן יש לנו, תגיד. אני איתך. כן? כן, יש לנו. אתה איתי זה ברור, השאלה עד מתי, עד מוסי. טוב, תשמע, אני רוצה לספר לך, אני אביא לך פה עכשיו סיפור, אני מקווה אבל שזה לא יגרע מהזמן של, כן, החבר'ה יגידו, אבל לא נתת לנו כלים בסוף. אבל סיפור קצר, אני אנסה לקצר. היה לי תלמיד, שנה אחת, תלמיד שהיה בסדר, הוא היה נחמד, הוא היה אוהב ללמוד והכל. היום הוא כבר אבא לילדים. אבל פעם בכמה זמן הוא היה מתפרץ. הוא היה מתחיל להשתולל ולהכות חברים, ובכיתה הוא היה סוער. היה מין גל כזה. ואני הייתי צריך, חשבתי שאני מתערב, אני מרגיע אותו, ואחר כך, עד שלאט לאט נרגע. וזה היה כמו פעמון, כמו הדיאגרמה של הפעמון, עליות וירידות.
ויום אחד, זה היה עוד כשלמדתי לתואר שני, במכללת אורנים, אז המרצה אמר לי, הבאתי את הדבר, כל אחד הביא איזשהו אירוע, את זה הבאתי, שמתי על השולחן, המרצה אמר לי, תראה, תנסה לא להיות מעורב, תנסה להיות צופה, תנסה לתפוס את הטריגר, מה גורם לילד הזה לצאת מהכלים. תנסה. כל פעם שקורה הפיצוץ, תלך צעד אחורה, תעשה ביופסיה, מה שנקרא. תנתח מה היה, מה קרה, האם מישהו אמר משהו, אם אתה אמרת. התחלתי לעקוב אחרי העניין הזה. פעם ראשונה עוד לא ממש הבנתי, לא ראיתי, והפעם השנייה אני חושב, התחלתי לנחש, להריח, אחרי עוד פעם ועוד פעם. עלתה בי ההשערה שהנושא, כשעולה בכיתה הנושא אבא, הוא מתפוצץ. כי ככה ראיתי, טוב. שמת לב לאט לאט שזה שמתי לב שאתה יודע, אחרי פעם יש משחק כזה של מילה שאתה בוחר, אני שואל אותך שאלות, אתה צריך להכניס את המילה בתוך משפט, אחרי כמה משפטים אני קולט איזה מילה בחרת, כי אתה מכניס את זה בכל מקום. אז ככה אחרי פעם, פעמיים, שלוש, באתי עם זה שם לכיתה, והמרצה אמר לי, עכשיו, כדי לאשש את ההשערה שלך, אתה צריך לנסות ליזום את העניין. תבוא לכיתה, תדבר על אבא, ותראה אם זה באמת, זה הטריגר. אם זו הפצצה, כי אם זה הטריגר. טוב, באתי למחרת לכיתה, וזה אכזרי, אבל אתה יודע, זה בדרך לרפואה, מה שנקרא. אמרתי, ילדים, היום אנחנו קצת נסתם מהתוכנית, אנחנו לא נלמד את ההלכות שאנחנו לומדים כרגיל, היום נלמד הלכות כיבוד אב ואם. אדם צריך לכבד את אביו וכו' וכו'. אתה מסתכל עליו. לא הסתכלתי במיוחד, אבל הפיצוץ לא איחר לבוא. עכשיו, ילד סטנדרטי, אבא ואמא, אני מכיר אותם. הכל בסדר, כאילו מה... לא ידעתי מה לעשות. אחרי עוד פעם, התקשרתי לאמא. ואמרתי לה, אני רוצה לדבר על הנושא הזה, אנחנו צריכים... יזמתי שיחה. ואמרתי שנראה לי שיש פה איזושהי בעיה עמוקה עם הנושא אבא. ודיברתי מאוד בעדינות וברמזים, ולא לקח הרבה זמן עד שהיא פרצה בבכי. והיא סיפרה לי שהאבא הזה שנמצא איתנו היום הוא לא אבא של הילד, הוא אבא חורג. האבא האמיתי עזב את הבית לפני כך וכך זמן, לפני שנה וחצי, והוא החליט שהוא לא מעוניין בקשר עם הילד, והילד מאוד מתגעגע לאבא שלו. בעצם האבא מבחירה ניתק את הקשר עם הילד, וזה מהטריגר שלו. ועכשיו הילד מאוד מתגעגע לאבא שלו, ורוצה, וחותר לקשר, ואבא לא מעוניין. ככואב. יום אחד ביקשתי מישהו מעלה מקום שייכנס לכיתה, לקחתי את הילד הזה, עשינו טיול פה בערים, הלכנו באזור של אבא שאול, אתה מכיר איפה קבר אבא שאול? אבא שאול ואשתו, אגב, זה מקום מדהים, אני לא מכיר, אולי יש, אבל אני לא מכיר עוד תנא או מורה שקבור עם אשתו, אבא שאול ואשתו. איפה זה נמצא ליד? זה נמצא באזור של, בבירי, אבל בכיוון ההפוך של בירי. אנשים בטח יודעים, אתה יכול אחר כך למצוא את זה במפה. זה מקום פסטורלי מדהים, ואני, הקטן, טוען שיש במקום הזה סגולה לשלום בית. בגלל שאבא שאול ואשתו, אתה אומר נותנה שקבור. ואני אומר מניסיון, יש לנו לפעמים חילוקי דעות, אשתי ואני, אנחנו עולים לקבר שם, יושבים שם, והכל מסתדר בסוף. אז הסתובבתי שם איתו, ולאט לאט, לאט לאט, בעדינות, זה לקח 4 שעות. וואו. פתחתי את הנושא, ובכינו שנינו. זה היה מאוד מרגש, זה היה משהו מאוד עמוק, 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 עמוק. ואז חשבנו יחד מה אפשר בכל זאת לעשות. אבא לא רוצה לשמור איתי על קשר, מה אני כן יכול לעשות. ואמרתי לו, בסוף אמרתי, בוא ניכנס לאבא שאול. אבא שאול. ונגיד פרק תהילים, נגיד קצת כמה פרקי תהילים, ישבנו שם בשברון לב, אמרנו פרקי תהילים.
הלוואי שההפי אנד היה שאבא חזר, אז זה לא קרה. אבל לפחות הילד, איכשהו התגבר ולמד להכיל את הוא קיבל איזשהו כלי, אתה מבין? ומאותו יום הוא כל כך השתנה, ועד היום כשאני פוגש אותו, הולך עם הילדים ברחוב, הוא כל כך, הוא איש שמח, לבבי. וואו, איזה סיפור. אתה מבין? עכשיו, כל זה בא מהיכולת שאותו מרצה ניסה לתת לי את הכלי הזה, הוא הצליח לתת לי את הכלי של אל תהיה מעורב, לא, אל תכניס את האגו שלך, הפוך, להפך, קח צעד אחורה, תהיה צופה, תהיה עיתונאי, תהיה סקרן. מה קורה פה? למה? הוא עכשיו קר וזורק כיסא ומשתולל. ומה התגובה הטבעית של מאמן? שב, מה זה? לא, שב רגע, תקח רגע צעד אחורה ותגיד, מה קורה כאן? מה יש פה? וכשאתה מצליח להגיע למשהו, אתה נכנס לעומק, למקום עמוק אצלו בנשמה, בלב. ואז אתה יוצר אצלו את הצורך, בוא ננסה, אני מנסה לשאול, זה משהו שמחנך ב-30 תלמידים, הוא יצטרך ליצור את אותו חיבור עם כל ה-30 תלמידים, כדי כמובן שהסיפור שאתה הבאת זה מקרה מאוד... תראה, אני פגשתי לאחרונה את הרב שי ובר. הרב שי ובר, הידוע, הוא היה המלמד שלי בכיתה ח'. יש לו בעצם את כל הגמרא. כן, המכון הזה, כן. הוא יהודי, הוא, בקיצור, היה לנו מלמד שלא אהבנו אותו והצלחנו להעיף אותו, עם כל מיני שיטות שלנו, ואני לא מתפאר בחלקי בעניין. בכל אופן, הביאו אותו, את שי ובר, מהכולל, בכיתה ח' ללמד אותנו. והוא היה כל כך... איפה זה? בחדר חב"ד בירושלים. תרסמס? תרסמס. והוא כל כך, הוא כאילו, הוא התאמן עלינו, אנחנו היינו השפנים שלו. והיו כבר כאלה, אמרו, מה, הביאו לנו מלמד חדש, נעיף אותו גם כן, כמו שאהבנו אותו. אבל תכלס, למעשה, הוא היה כל כך טוב, הוא כל כך היה לבבי, הוא הגיע לכל אחד מאיתנו בצורה כל כך אישית, שאנחנו חלמנו שאולי נזכה ללמוד אצלו עוד שנה אחת. לא רצינו ללכת לשום מקום אחר. עכשיו, פגשתי אותו לפני, האחיין שלי, הבן של איציק, האח שלי, עליו השלום, הוא חתן אצל הבן שלו, אצל מוישה ובר. אז פגשתי אותו שם בוורט. הוא מיד אמר לי, מרטון, זה יש לנו... עכשיו, אני כבר לא נראה ילד בן 12. טוב, אי אפשר, נפגשנו פה ושם בהדרכות של גמרא, אבל זה לא היה אישי. אז אמרתי לו, איך הרב זוכר אותי? אז הוא אמר לי, אני מכל שנה, כל שנה אני זוכר את הטוב ביותר, ואת השווינדלר ביותר, את השפיציק, את הזה שעשה לי אחר בצרות. עכשיו אתה תחליט מה אתה זה או אתה זה. אז אני אומר ככה, בקצוות יש לנו תמיד את הילדים שאנחנו לא שוכחים אותם. שידרשו מאיתנו הרבה תשומת לב. לא יכולים להתעלם מהם. יש לנו בצד אחד את החזקים, יש בצד אחד את האלה שהם פחות... כל אלה שבאמצע, כל המנעד שבאמצע, לפעמים אנחנו שוכחים לתת להם את תשומת הלב שלהם, וזו טעות קשה מאוד. ואני לא אומר שמלמד צריך בכל שיעור להתחיל לשים לב לכל תלמיד, אבל צריך תהיה לו איזושהי טבלה, והוא יוכל לסמן וי, התייחסתי לפלוני, דיברתי עם אלמוני, הייתה לנו שיחה משותפת, הייתה לנו הליכה משותפת, מה עשיתי איתו, מה עשיתי בשבילו, שיהיה מסודר, שלא יהיה אחד שישכח מאחור, שישאר מאחור, וזה מאוד חשוב, לדעתי זה מאוד חשוב. וזה הדרך לייצר את מה שדיברת בהתחלה, שהוא מרגיש שזה בית, שהילד מרגיש שהכיתה זה... זה עוד לא, זה הכלי הראשוני. קשר אישי. הקשר הראשוני. עכשיו, אחרי שאני יודע אם יש לי עסק, אני צריך לדעת איך לדבר איתו, איך לפנות אליו. ולא צריך לפחד מזה שהקבוצה, מישהו אחר יבוא ויגיד, למה איתו אתה ככה? לא צריך לפחד מזה. ילדים מבינים שיש ילדים
חריגות, כל אחד יש לו את החריגות שלו ואת החריקות שלו וכו'. אבל מה שכן, צריך להכיר את הנפש של הילד ולדעת איך לתקשר איתו. עכשיו, זה נושא מאוד רחב. הנושא של איסקשרוס. אז קודם כל, דבר ראשון נגיד ככה. איסקשרוס של תלמיד סגנון, בוא נגיד ככה, סגנון התקשרות של התלמיד, של אדם בחיים שלו. איך אדם מתקשר, מה שנקרא attachment, אתה הרי דובר אנגלית. ה-attachment שלו, זה כל כך, הנושא הזה כל כך נחקר, מלא מחקרים בעניין הזה, המון. סגנון בטוח, סגנון לא בטוח, סגנון נמנע, סגנון יוזם. אבל לפני הכל, למה זה חשוב? למה חשוב שתהיה איסקשרוס פה? אז כמו שאמרתי, פעם המלמד היה נכנס, מתחיל את השיעור, אומר את הגמורה, לא מעניין אותו, כן הבנת, לא הבנת, מי שמפריע יצא החוצה, מי שמתחצף ילך למנהל, כן, ולא הייתה שום התקשרות. אז פעם זה לא היה כל כך מזיק, היום זה נוגע לנפש. נתחיל מזה שתלמיד, בוא נגיד ככה, אנחנו רוצים, בוא נתפוס כדוגמה את התפילה, למרות שזה לא הנושא שלנו, אבל זה כדוגמה שממנה אני ארצה לצאת לכל ההולך ילך. אנחנו רוצים לחנך ילד להתפלל. אבל הילד לא מבין את העניין הזה. אתה יודע שבהלכות של יום רואים כתוב, ששון, לקחת שליח ציבור, מה התנאים של שליח ציבור? שיהיה זקון מגודול, ושיהיה... כהן נועים זה התנאי האחרון. חשבתי שזה לא תנאי. לא, זה התנאי האחרון, יש תנאי האחרון שכהן נועים, ואגב לא כתוב, כהן לא פוקע רקיעים, הכל נעים, שלא מבריח אנשים מבית הכנסת. זה חשוב. זה מאוד חשוב. זאת אומרת, התנאים של ביום נוראים? התנאים של יום נוראים, אחד התנאים זה שיהיה בייסוי ריקון. הוא מטופל בילדים, וביתו ריקן, כדי שיהיה לו צורך להתפלל, שירגיש שיהיה... מה זה אומר ביתו ריקן? שחסר לו בפרנסה? כן, ביתו ריקם. ביתו ריקם, ומטופל בילדים, כדי שיתפלל, זה הלשון בהלכה, כדי שיתפלל מקירות ליבו. זאת אומרת ההלכה הזאת אומרת לנו שאדם מתפלל עם כל הכוונה כשהוא צריך, כשהוא זקוק. והעניין של תפילה במקור שלו, מדאורייתא, זה בעניין הזה, שאדם צריך, אז הוא מתפלל. נכון. ככה זה היה. אבל ילד יש לו הכל. אני בא לתפילה, ואני מתחיל לחשוב מה אני צריך, ואיזה רשימה, וואו. אחר כך לימדו אותי שזה מחשב הזורס, צריך לכוון דברים אחרים, להתבונן בדברים אחרים, לא בחשבון הבנק שלי. אבל... זה תמיד יתחיל אבל משם. כן, אבל צריך שיהיה איזשהו צורך שיעורר אותי. התלמיד יש לו הכל, נותנים לו הכל. מה חסר לו? הוא חי כמו בני ישראל במדבר, יורד לו מן משמיים, הכל, הבגדים צומחים איתו. מכובסים, הכל. כן, הוא בא בבוקר, הכל מכובס, הכל נגיד. מה הוא צריך בחיים שלו? אז כדי לגרום לילד להתפלל, אתה צריך ליצור אצלו צורך. איזה צורך אפשר ליצור אצל ילד? אני לא מתכוון להחביל לו את האוכל או את הבגדים וחסכה לי. אלא הצורך של ילד הוא לרצות אותך. שהוא ירצה שאתה תהיה מרוצה ממנו. זה המלמד? כן, בוא נדבר עכשיו על הורים. גם מלמד, אותו דבר גם מלמד. הרי כל העניין של קבי דסופיחו ושמחו, זה כתוב בספרים. זה בגלל שילד עד גיל מסוים הוא לא קולט עניין אבסטרקטי. הוא צריך לראות, הוא צריך למשש. כשילד נולד, כשתינוק נולד הוא ממשש כל דבר. בהתחלה הוא גם אפילו תואם. כי השפתיים מאוד רגישות לחום, לקור, למרקם. אחר כך מספיק לו למשש, והוא מבין מה תהיה התחושה בשפתיים. עם הזמן לאט לאט הוא כבר לא צריך לגוע. אבל הוא צריך לראות, הוא צריך לשמוע. הילד לא מבין, כשאתה מסביר לו, הקדוש ברוך הוא לא... לכן לא מתחיל ללמוד גמרא עד גיל מסוים, בגלל שהילד לא מבין סברות
כן, שסברות טיוליות, סברות אבסטרקטיות, הוא צריך משהו מאוד מוחשי, וגם כשמתחילים ללמוד גמרא, מתחילים מסוגיות שהן מאוד מוחשיות, שקרובות לעולם שלו, של מציאות ועבדות וכו'. כן. וסימנים. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא כדי לתת לילד את העניין הזה של סמכות, של היררכיה, של יש מישהו מעליי שאני צריך לשמוע, כן, לבקש ממנו להתפלל. אז הוא נתן לו זוג הורים. נתן לו הורים, והוא אמר לו, כבד את אביך ואת אמך. וזה החנוך לנער על פי דרכו, כשהוא מפנים את העניין של כבד את אביך ואת אמך, האבא ואמא הם בשבילו אלוקים במרכאות, בילדות. בשנים הראשונות. ואחר כך, כשהוא גדל, אז הוא לומד להשליך את זה כלפי הקדוש ברוך הוא. ובמאמר מוסגר, אם יש אולי הורים שצופים, אז אולי כדאי לומר, שיש הורים מאוד סמכותנים, והם דורשים מהילד משמעת עקבית, ואוי ואבוי אם הוא לא שומע בקולם. הילד הזה גדל, אז הקדוש ברוך הוא כזה, הקדוש ברוך הוא... ככה מצטייר אצלו. ככה מצטייר אצלו, הקדוש ברוך הוא מחפש אותי כל הזמן, מסתובב עם ה... הנה, הוא דיבר בקדיש, תבין, ויש לו פסוק, קהיל נקומו יש השם. יש הורים ותרנים, תוותר לו, ילד חמוד, ילד מתוק, הוא לא מבין כלום, שהוא יגדל, הוא יהיה בן 22, לדבר איתו על שחיס, אתה מבין? הוא גדל, קדוש ברוך הוא ותרן, כן, רחום וחנון, לא נורא, הוא אוהב אותי, הוא אוהב כל יהודי, אני יכול לעשות מה שבא לי, בסוף הוא ישראל אף על פי שחוט, הוא יודע איך להסביר לעצמו את העניין. מה המקום הנכון של הורה? וגם מלמד, להיות סמכותי, אבל אסרטיבי. זאת אומרת, אני מקווה ומייחל ומשתוקק שתשמע בקולי. ואם אתה לא שומע בקולי, זה מצער אותנו, אנחנו ההורים, זה מצער אותנו מאוד. אנחנו כל כך שמחים כשאתה עושה טוב. אנחנו כל כך שמחים לראות אותך עושה מצווה, מקיים משהו שביקשנו ממך. אבל אנחנו לא שוטרים, אנחנו לא עומדים עם הקנצ'יק. הכלי הכי חזק זה השמחה והאושר והנחת, להקרין החוצה את הנחת. ואז הוא רוצה לרצות אותך, הוא רוצה שאתה תהנה ממנו ושיהיה לך נחת ממנו. ואז כשהוא גדל, אז זאת השאיפה שלו מהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. זה כל העניין. ואז אם הילד הגיע, הוא לא בא להתפלל, הוא לא מגיע לתפילה. פעם אחת איכשהו הגיע, והוא יכול לשמוע פעם שיחה, נגיד מהחדר שלו, שיחה במטבח, מכוונת, כאילו, השיחות הלא ישירות הן הכי פועלות. שאבא אומר לאמא, וואי, אני היום בקריאת שמע חשבתי על מוישלה, ואמרתי, יאו, כל כך חבל שהוא לא איתי, אני כל כך הייתי שמח, אם הוא היה יושב איתי, ואז פעם אחת שהוא נכנס, אפילו 5 דקות, אתה אחר כך עושה מזה צימס, לא מיד, יומיים אחרי זה, אתה בא עם איזה שהוא סוכריה, אתה אומר לו, זוכר, בשבת, ביום שלישי תבוא, בשבת עשית לי נחת, באת לקרישמן, אחרי שקראת לקרישמן, הנה, אני רוצה שיהיה לך נחת כמו שלי, היה נחת, כך משהו מתוק. המלמד, החכם, יוצר אצל התלמיד, הוא מתקשר אליו, ויוצר אצל התלמיד את הרצון לרצות אותו. איך? למה שהתלמיד ירצה לרצות את המלמד? כי המלמד משמעותי בעיניו. המלמד הוא דמות משמעותית. ואני, בתור תלמיד, יש לי חשק לרצות, לגרום נחת למישהו שהוא משמעותי בעיניי. משמעותי זה השלב של הקשר בהתחלה? עכשיו, איך גורמים לכך שאני אהיה משמעותי בעיני התלמיד? אם הוא יהיה משמעותי בעיניי. זהו, כמה עם הפונים לפונים. עכשיו, מתענמס, לא אני עושה כאילו כדי ש... אלא באמת להתבונן בתלמיד, לחפש את התוכן שבו, לגרום לכך שהתלמיד הזה יהיה בלב שלי, יהיה משמעותי בעיניי, להאיר לו פנים. זה מה שאמרנו בהתחלה. לדבר איתו בשפה שלו, לחפש, אני אספר לך עוד משהו, מותר לי, יש זמן לסיפורים. כן, סיפור ואז נתקדם. היה
באחד התפקידים שלי, באחד הכובעים, אני מדריך נוער. היום אני כבר לא עוסק בזה כל כך, אבל פעם הייתי עובד עם נוער בסיכוי, מה שנקרא. והיה נער אחד שבמסגרת קידום למידה, הוא היה כבוי. לקח לי זמן ככה ללמוד אותו, להכיר אותו, וראיתי שהוא לא חי, בקיצור. רגע, בהדרכת נוער אתה פוגש אותם יום-יום? היית פוגש את הנער? חלק הייתי פוגש יום-יום בקידום נוער, בקידום למידה. היה פה יהודי מאוד יקר, הוא כבר איננו, עליו השלום, חיים קדוש, ובניהו טבילה, וליאור שבאבו. היה פה מסגרת, גם הייתי עובד בטבריה עם נערים, גם במסגרת מסודרת וגם מחוץ למסגרת, הייתי פוגש אותם גם על הברזלים, מה שנקרא... אז אתה פוגשת אותו נער, רואה שהוא לא... פגשתי אותו וראיתי שהוא לא בעניין, בקיצור. דיברנו, יום אחד ישבנו לדבר, ואני ככה לאט לאט מנסה מפה, משם, להגיע אליו. ומה שמתברר זה שהנושא שמעניין אותו זה כדורגל, הוא חי בכדורגל, ואז היה איזשהו טורניר, ומתחרים, וליגה, ובית א', בית ב' וכו'. עכשיו, הוא מספר לי את זה כזה, אגב אורחה, כי הוא הבין שזה לא מעניין אותי. זה באמת לא מעניין אותי. הקשר היחיד שלי לכדור זה הצורה. אני תמיד אומר שבכיתה ב' הייתי טוב בכדורגל, בתור כדור. אם שכחו להביא כדור, אז הם משתמשים. אז אין לך קשר, זאת אומרת, זה לא משהו שאתה... לא, משהו ודאי שלא הכדורגל במשמעות של ה... תמיד זה לא ספורטיבי, זה צפייה, באותו לילה התיישבתי על החומר, חיפשתי, נברתי, למדתי שמות של קבוצות, למדתי שמות של שחקנים מפתח, מה עכשיו, איפה נמצאים עכשיו, טורנירים ותחרויות, מה עומד להיות וכו'. פשוט ישבתי ומילאתי קרסי בשטויות האלה. את חטאי אני מזכיר. ברוך השם שלא נשאר מזה כלום. למחרת, כשנפגשנו, זרקתי לו, שבוע הבא, זה, השחקן ההוא, יעשה קר, מקווים שצריך לצבור 3 נקודות, כזה, הוא פתח זוג עיניים. וואו, הוא נדלק. כי הוא בא מבית חרדי, ששם אף אחד לא, זה לא מעניין את אף אחד. אף אחד בסביבה שלו, לא המורים ולא כלום, ופתאום בא מישהו. עכשיו, הוא היה מספיק נבון כדי לדעת שזה לא באמת שאני בעניינים, הוא הרי אתמול ראה שלו, כן. אלא שאני ישבתי ועשיתי משהו בשבילו, להיכנס לעולם שלו, לגוע בו. הוא כל כך התרגש מזה, אחר כך כשהייתה למידה, הוא כל כך התאמץ והשתדל להיות איתי, כביכול להשיב לי, להחזיר לי. זאת אומרת, הוא הבין שאני עושה משהו כי הוא משמעותי בעיניי. עשיתי צעד רחוק מאוד כי אני רוצה לבטא את המשמעות שלו. אז אני נהייתי משמעותי בעיניו. זה היה לו צורך לרצות אותי. וזה הייתה אינטראקציה נפלאה, והוא התרומם משם. משם הוא עלה ואנחנו התקדמנו. ולאט לאט הוא קיבל התעניינות בתחומים שהוא צריך להתעניין בהם, שאני רציתי שהוא יתעניין בהם. אבל זה היה מבחירה, אתה מבין? אולי עוד סיפור קצר, יש זמן? בטח. פנתה אליי פעם אמא ממרכז הארץ. שמעתי שתן, עצס גבר. אז יש לה בן שהוא מנותק וזה, והוא לא מצליח, הוא בכיתה ח' והוא לא מצליח בלימודים, והיא אומרת לי, תוך כדי שיחה, היא מתארת ילד מאוד מסכן, שהוא מנותק מהכל. לא בבית הוא לא מתפקד, בכיתה הוא לא מתפקד. ותוך כדי, ניסיתי לשאול אותה, אולי יש משהו שמעניין אותו בכל זאת? לא. הוא כדי להוסיף חטא על פשע, כאילו, המצב כל כך גרוע, שלפעמים הוא יוצא להתבודד, והוא יושב שם בטבע על איזה סלע, והוא מסתכל על הציפורים. ציפורים, זה מה שמעניין אותו. הוא יודע להגיד לך כל ציפור, מה היא ומה מקור המחיה שלה, ומקור אזור החיים שלה. קיצור. אמרתי לה, אמא יקרה, עכשיו את הולכת ללמוד צפרות.
את הולכת עכשיו להקדיש את הימים הבאים, להתעמק בעניין הזה, ללמוד על ציפור, מה אתה מדבר עליו? אני יושבת מתאבלת על מה שהוא עושה שם, על הסלע וזה. אני עוד צריכה גם כן להכניס את השטויות לראש. אמרתי לה, תראי, השיחה שלנו יכולה להסתיים פה. אם את רוצה לשמוע בקולי, תנסי את זה, תנסי, תראי, אולי זה יעבוד. תלמדי, תיכנסי לעולם של הציפורים, ותתחילי לגלות יחד איתו את העניין הזה. תבקשי ממנו פעם לבוא לשבת איתו שם על הסלע. תתחילי לדבר איתו על הציפורים. תזרימו מידע, תזרימו משהו ביניכם, תתחילי מפה. התקשרה לה אחרי חודש וחצי, היא אומרת לי, בכתה, היא אומרת לי, אתה הצלת לי את הילד. הוא פשוט פורח. אתה מבין את העניין שאנחנו צריכים, אתה יודע, אומרים, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. בעברית, בכללי הדקדוק יש מילות קישור, יש סוג מסוים של סיבה ותוצאה. אתה אומר, לכן, אתה אומר, בגלל ש, זאת אומרת, אני מתאר משהו, ואני אומר שיש לו סיבה קודמת, בגלל שכך. או לכן זה תוצאה. אני עושה כך, לכן קורה כך. מה היחס פה במשפט? חנוך לנער על פי דרכו, ולכן גם כי יזקין לא יסור ממנה? או שאולי אפשר לפרש, חנוך לנער על פי דרכו, מפני שגם כי יזקין לא יסור ממנה. תלך איתו, תזרום איתו, בגלל שזה מה שיהיה. אתה לא תשנה אותו, לא תשנה את המהות שלו, את האישיות שלו, גם כי יזקין לא יסור ממנה, ולכן חנוך לנער על פי דרכו, תרד אליו לדרך שלו. זה אומר אתה אומר בכיתה, כדי שמחנך יוכל לפעול, מלמד, רם. צריך ב30 תלמידים לגעת בנקודה הזאת של אולי זה המקום לומר גם מילה על זה. כמובן שיש כללים. זה לא שאני עכשיו שחררתי את כל הרסן, ואני מותק, ואתה זה, ואני יודע מה אתה יכול, אתה לא יכול, אני אדבר איתך על ציפורים ועל כדורגל. יש כללים בכיתה, ויש כללים בחינוך, גם לא בכיתה, גם באינטראקציה בין אישית. ישנם סייגים וישנם גבולות, וידוע שהגבולות הם כדי שהתלמיד יוכל להרגיש חופשי בתוך הגבולות, כמו גדר בקומה רביעית, כן? שיש גדר, אז הוא יותר מרשה לעצמו. הגדר צריכה להיות אלסטית במובן מסוים. אם אני אמרתי ב9 הולכים לישון, תסגור את הספר, אבל יש לי עוד עמוד אחד לגמור את הפרק. תהיה אלסטי. אוקיי, 3 דקות, 5 דקות. אל תהיה קשיח. בסדר, אבל גבולות צריך, ואסרטיביות צריך. צריך שהילד יהיה לו ברור מה אתה דורש ממנו, מה אתה רוצה ממנו, אתה צריך לדבר ברור, הוא לא צריך לנחש. הילד לא... אתה מבין, אנחנו כל הזמן מצפים שהילדים יתנהגו כמו שצריך, ואם הוא לא מתנהג כמו שצריך, אז אני גוער בו. אולי להפך, אולי אתה תתחיל... אתה תשבור את המעגל, את הגלגל. תשבור אתה את המעגל הזה. תתחיל אתה להנחיל, להסביר, אבל תזכור שבסופו של דבר זה יהיה מותאם. גם כיתה יש לה אופי. ולמה צריך להיות מותאם לכיתה? אם הכיתה היא יותר תוססת, היא יותר סוערת, המלמד צריך לדעת להכיל את זה. אגב, אם אני נזכרתי במילה הכלה. הכלה זה מלשון כלי. דיברנו על זה בהתחלה. אבל זה מלשון התקללות. עכשיו, אני רוצה להגיד לך, האור מתאים את עצמו לכלי. על ידי זה, ככה בחסידות לומדים שעל ידי זה הכלי מתרומם. אם אני מתאים את... אחרת, אם האור לא מותאם לכלי, אז זה שבירת הכלים. עכשיו, כשהכלי מלא וגדוש עד למעלה, כל טלטול שופך החוצה. הכלי צריך להיות ריק כדי שיוכל לקבל. אם אתה רוצה להיות כלי, להכיל את הילד, אתה צריך להוציא את עצמך מהמשוואה. לא מה הילד עושה לי, הוא מפריע לי, הוא מצבן אותי, הוא מקשיב לי. לא הוא, אלא מה הילד, מה הוא? תשאל אותו מה הוא. הנה, אני בהשגחה פרטית הקשבתי לפודקאסט שעשית עם הרב חיטריק, והוא דיבר על העניין הזה של אני לדודי ודודי לי זה בחירה. נכון. מצפים שתבחר, מספיק כמה אנחנו יכולים להגיד לך מה לעשות. עכשיו אתה צריך לבחור. אבל שים לב המשפט הזה, אני לדודי, כנראה, כי דודי לי, או אני לדודי סרוס ולסטו, ואני ממשיך לסרוס, או להפך, דודי לי ואני לא, אבל מי זה אני במשפט הזה? מי מדבר? אני לדודי ודודי לי. דודי לי ואני לא. מי מדבר? התלמיד מדבר. לא הקדוש ברוך הוא אומר אתם, אלא היהודי אומר אני לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אלא שומעים את הקול של התלמיד, קולו נשמע.
לא, המלמד לא המלמד במרכז, לא קולו של המלמד, קולו של התלמיד דווקא. זה העניין. אני ארצה לשאול שאלה. כן. אנחנו ממש בימים שבכל הארץ תלמידים מתחילים מחדש, תלמודי תורה, חיידרים, וגם ישיבות, הרבה תמימים מתחילים ישיבות שיעור א', שיעור ב', שיעור ג'. איזה דברים היית ככה לסיום אומר לצוות, להורים, בזמן הזה של התחלה, כשאתה מדבר על שהפוקוס עובר מקום, המלמד מגיע, פותח את הגמרא, אז להתחלה של השנה, מה הדברים שהיית אומר להם? הייתי אומר ככה, אני פחות טוב בזה. אתה צריך לפנות לראש ישיבס, להגיד לי שיעורים, אבל אם אתה כבר שואל אותי, ואני פה צריך לדבר, אני לא יכול להגיד איך וייסנישט, אני לא יודע, כן? אז אני אגיד ככה, הדבר שהייתי אומר להם זה, תהיו מעניינים, תהיו מרתקים, תהיו משמעותיים. אתה פותח את הגמרא, מתחיל ללמד, והתלמיד מזהה שאתה יושב פה בעל כוחך אתה חי, בעל כוחך אתה מת. תהיה אטרקטיבי. תחפש את הדרך שהשיעור יהיה מרתק. אני יכול לתת דוגמאות לזה, אם יש לנו זמן, אני לא יודע. דווקא בזה הייתי זמן מסוים מדף, כן, מדריך פדגוגי, נכנסתי לשיעורים וצפיתי בהם, וראיתי מלמדים שמעניינים, מרתקים, ומלמדים יבשים, יפשושים. האם הלימוד אצלך הוא באופן של חידה. זאת אומרת, מה שנקרא שיטת הגילוי העצמי. אתה נותן לילד נתונים, ואתה שואל אותו מה קורה פה? שהוא יקלוט שיש פה סתירה, שהוא יחפש תשובה לשאלה, שהוא יחיה את הגמרא. ואז הופך להיות קו שלו. אתה יכול להשתמש הרבה בהומור, ההומור הוא כלי חזק מאוד. אני בדרך כלל עם חוץ פנים הייתי משתמש בזה הרבה. ילד שהוא מתחצף, אומר לא רוצה לשמוע לך, לא רוצה מי אתה בכלל וזה. אז אתה יודע, אז הסטנדרט הוא, שלח אותו למנהל, תפתח תיק, יש לו עכשיו תיק בהנהלה, הזמנו את ההורים שלו, זה פשוט, זה מעייב גם אותי, אין לי כוח לזה. ולפעמים, אתה יודע, מילה אחת של הומור במקום, מי אתה בכלל? אני יפחוש בן שלולית, אתה, לא יודע מה, משהו, כאילו, בוא, אנחנו, זה לא אתה מולי ולא אני מולך, אנחנו לא נלחמים, זה אתה ואני כנגד השעון, כנגד המערכת, לנצל את הזמן, אנחנו נתומים לאותו צד של העגלה. אין עימותים, אל תיכנס מתוך, תימנע מעימותים. שים את האגו שלך בחוץ, מחוץ לכיתה, לפני המזוזה. תן נשיקה למזוזה ותגיד, תבקש מהקדוש ברוך הוא, תבקש מהרבי שיעזור לך. תן לך את העצה הנכונה. תיכנס, תהיה אטרקטיבי, תהיה מעניין, תתעניין בהם. אל תילחם בהפרעות. תזרום איתם. תנטרל אותם בחוכמה. בקיצור, תהיה חכם. שהתלמיד יבין שאתה פה לא בגלל האגו שלך, ולא בגלל שאתה צריך למסור שיעור פה, עכשיו אני אהיה במרכז, אלא יש פה חומר שצריך ללמוד, יש המון כלים מעשיים לזה, איך עושים את זה ומה, אבל זה הטון, זה הטון. ברגע שהתלמיד משמעותי, הוא מבין שהוא משמעותי, הוא מבין שיש משמעות למה שעושים כאן, הוא באופן אוטומטי הוא נרתם יותר, ונוצר קשר טוב ביניכם. והקשר הזה גורם לכך שהתלמיד ירצה להתקשר, איסקשוס פה היא שם המשחק. אתם אומרים, עד 40 שנין קיים הדייתא דרבי. לוקח 40 שנה עד שאדם קיים, עד שהוא קם, עד שהוא עומד על רגליו, הוא בזכות עצמו. למה? הדייתא דרבי, כי הרב שלו השקיע בו דעת. דעת זה התקשרות. הדעת הוא מלושן איסקשוס. 40 שנה הרבי השקיע בנו, ואחר כך הוא אומר לנו, עכשיו תסתדרו, בואו נראה אתכם, תביאו אתם משיח. ככה, זה הנקודה של הדור שלנו. אנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים לבחור.
הבחירה שלנו היא קריטית. המעשים שלנו, כל מעשה קטן שלנו הוא קריטי. כשתלמיד קולט את העניין, זה לוקח זמן עד שמנחילים את זה, כי בכל אופן יש תפקיד לרב. הרב, כמו 40 שנים במדבר, כן, 40 שנה, עקוד בדור. אז פה לא 40 שנה, אלא צריך, אנחנו כבר אחרי 40 שנה, אנחנו כבר צריכים להיות בפנים. התלמידים כבר מוכנים לזה. אז המלמד צריך להיות זה שמציג בפניו את העניין. הרי אנוכי נותן לפניכם היום. ובחרת בחיים, ואתה צריך לבחור. מדהים. זהו. לסיום, אנחנו שואלים פה את האורחים על טיפ, וטיפ או עצה בעבודת השם או בחינוך. אז נראה לי בחינוך היה הרבה, לאורך כל הפרק. אז אולי משהו בעבודת השם שעובד לך, שאתה לוקח איתך ויכול לשתף אותנו, ככה לסיום. אני אספר לך, היה ערב חינוך פעם בכפר חב"ד, בבית מנחם. דיברתי, ואחרי, שעה וחצי, המנחה אומר, עכשיו אנחנו נעשה שאלות ותשובות. הוא פונה אליי, שאלות ותשובות עם הקהל. אמרתי, בסדר, לקחתי את המיקרופון, ירדתי מהבמה ופניתי לאנשים, אמרתי לו, אתה, מה צריך לעשות אם תלמיד עושה כזה? הוא מסתכל עליהם מנחה ואומר, אתה לא הבנת, לא, הם שואלים, אתה עונה. אמרתי לו, אתה רוצה שאני אענה על שאלות? אז אני אגיד לך את האמת. אם זה הנועל פה וזה המנהג, אז אני אנסה לענות, אבל האמת היא שלי יש יותר שאלות מאשר כל הקהל הזה פה ביחד. לא לכל שאלה יש לי תשובה. אני בעד כל דבר שעובד. מנסים, עובד? יופי. לא עובד? אל תמשיך לנסות את זה. תלמד דרך הרגליים, תנסה פה, תהיה כל הזמן סקרן, אל תתקע בעניין אחד. אותו דבר בעבודת השם, יש אדם שאצלו יותר עניין, העיר יותר חזק, האב יותר חזק. אנחנו כבר 4 שנים, בזין אלול, 4 שנים שאנחנו לומדים כל בוקר שיעור בסמך ווב, ואחר כך תפילה ב6 בבוקר, ואני יכול להגיד שלימוד אכסידס באופן משמעותי, בהפנמה, מאוד משפיע על כל היום. זה א' ב'. ולחיות אלוקות, לחיות עם הקדוש ברוך הוא. ואגב, גם אם מדברים על תלמידים, גם ללמד אותם, אתה יודע, אני פעם שאלתי מלמד, לא חב"ד, בחב"ד זה לא היה קורה. שאלתי מלמד פעם, במסגרת אחרת, מתי בפעם האחרונה דיברת עם הילדים על הקדוש ברוך הוא? אתה מלמד גמרא, אתה מלמד הלכה, אתה מלמד משנה, מתי הם שמעו הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, הקדוש ברוך הוא מצפה ממך, הקדוש ברוך הוא כבוד לקדוש. זה לא... והנה הווי ניצוב אולוב. דיברנו על זה, נכון? שמה זה ניצוב אולוב? שהווי ניצוב אולוב, ובואי מכלו ישראלי ומאוהב דוקרו. יכול לשמע משהו מאוד... זה נשמע משהו מאוד, כמו עין רואה ואוזן שומעת. ושמעתי את הביאור החסידי, אני לא זוכר מאיזה משפיע. הווי ניצוב אולוב עומד עליך כמו אדם שעומד על סולם רעוע, על שולחן, הוא שם כיסא על שולחן ועומד ואומר לך, תחזיק את הכיסא, תחזיק את הסולם, שאני לא איפול. ובואי מכלו ישראלי ומאוהב דוקרו, אם אתה מחזיק את זה קרוב, שלא ייפול כל סדר השתלשלוס. אתה עכשיו, זה בידיים שלך. כשאדם חי את זה, בשבילי נברא העולם, הוא חי את העניין הזה, הקדוש ברוך הוא איתי כל רגע, כל זמן. אני פועל, דמה למעלה ממך, אני פועל, אני עושה עניינים. הרב, אני חושב שהצמח צדק אמר פעם למישהו, לאברך, שהתעונן על זה שהוא, לא הרב, לא זוכר מי זה היה אחד הרבים, שהוא חוטא, נופל בחטא, אז הרב אמר לו, שיצייר ציור פני הרב. צמח צדק. אז הוא חיפש איזה צדיק שהוא מכיר, ואחר כך הוא אמר לרב, זה לא עובד, והרב אמר לו, פתח, ממיינדם רב. מתכוונים לרב. כשאתה מנחיל לילדים את העניין הזה, קודם כל שהרב יהיה משמעותי בעיניהם, ושיפנימו את הדבר הזה, וזה סגולה על עבודת השם, זה פשוט עובד. אני עומד בפני ניסיון, ואני מצייר את הרב עומד לידי, עומד איתי, הוא בוחן כליות ולב. וממילא כל העניין של אלוקות שניצבת עליי.
זה חודר, זה משפיע. אני לא יודע אם זה יצא לרבים, אני לא... זה עובד לך. כן, לי זה עובד. יש כאלה שוודאי ילגעו לי, שלא צריכים להגיע לזה בכלל, אין להם שום ניסיון, צורם הכל באופן של היך הסודים, הכל זורם, אור הקו. לא פגשתי כאלה. אבל כן, אמר נוקו. טוב, הרב אורי מרטון, תודה רבה על הזמן, יישר כוח. תודה לך על ההזדמנות להתארח פה, ואני מברך אותך שתצליח. אמן. ובעזרת השם, תביא משיח, בקרוב ממש. אמן. חיים לחיים. חיים, יישר כוח.